לא לשכוח שראש הנחש זה הבג"ץ, רשעים מושחתים, עמית, אתה בכלל לא שופט ולא נשיא לאף אחד, כולם שונאים אתכם, כולם שונאים אתכם, יודעים שאתם מושחתים, פוליטיקאים בגלימות, אין מה לעשות, מושחתים, רשעים אתם. צריך להיות לך תיק פלילי על מה שבנית בבית במבשרת. עשרות אלפי אזרחים יש להם תיקים פליליים. אתה לא, מה פתאום? הבן של מיארה, זאת הכלבה הזאת, גנב, בן גנב, רשע, שום תיק לא נפתח, כלום, שום דבר. הכל פוליטי אצלכם. אבל מה שטוב, מה שאני שמח, שהקדוש ברוך הוא משגיח, שאתם אוכלים אותה כל הזמן. אתם לא מצליחים. רק אני מקווה בעזרת השם שתפסידו את הכסף שלכם. זה הכי כואב לכם, לא אכפת לכם מדם של יהודים, שום דבר. תפסידו את הכסף שלכם.